בואי בואי, יש לנו כאן משפחה כזאת חמודה שאת לא מבינה. יש לנו את פורטונה, את אסתי ואת שמולית. אוי ואבוי. טייפה. אני מקווה שאת לא מבקשת ממני לעשות את זה אחרי בשלוש דקות. ברור. סימה, בתוכנית הבאה, תוריד את האיפור. לא, התכוונתי במטבח, לא באיפור. הבנתי. סימה ביטון, השפית שלנו בפינתה הקבועה, חמות במטבח. בואו נכיר את המשפחה היקרה שהגיעה לבלות איתנו את היום. פורטונה חמודה שיש לה, היא השפית במטבח. אני עכשיו רשמתי פה ים מתכונים שאת לא מבינה. לקחת כבר גנב. היא מכינה תבלינים לבד, השניצלים שלה מפורסמים בכל השכונה, אין מישהו שלא בא לשניצלים שלה, והם באמת מיוחדים. מה מיוחד בשניצל? איך את מכינה את השניצל שהוא כזה מיוחד? אז זהו, אז הבעיה, יש עוד בעיה קטנה איתה, שהיא לא כל כך מגלה את הסודות, צריך לדעת לשאוב אותם. היא לא היחידה, גם כל השפים הגדולים לא ממש מגלים. לא, האמת שזה באמת משכחה, היא לא עושה את זה. זה לא מה... את אומרת, כשעומדים מול השניצל, יודעים מה לעשות. נכון. הבנתי. בסדר, ו... אז אסתי. אסתי, שהיא בעצם הבת. אני הבת. הבת. הבת, ושמבשלת כמו אמא... לא ממש, לא ממש, לא לקחתי את זה לחוקים. לעומת זאת יש לנו פה את שמוליק, שהוא מספר רציני במטבח. תראי, עכשיו הוא מבשל גורמה בעצם, נכון? נכון, לגמרי. עכשיו כאילו באנו, לקחנו שני קיצוניות שונות, המטבח, קרין, אני גם שמה לב שאתה היחיד שבאת מעונב למטבח של סימה. אני בא ישר מהעבודה, אבל אני... בסדר. העבודה מחייבת אותי. הבנתי. אבל אני חייב לעשות פה איזשהו תיקון, כי אני לא חושב שיש כזה הבדל גדול בין מטבח גורמה למטבח מסורתי. הבנתי. המטבח לא כזה הבדל גדול. רגע, סליחה, אני מתקוממת. למה? מטבח מסורתי יכול להיות מחומרים איכותיים ללא פשרות, אבל יש הבדל. היין שאתה שותה, אני אגיד לך, לא ייכנס לסירים של פורטונה. זה ההבדל. מי שישפוט פה זה אסתי. יש הבדל? יש הרבה הבדל. תודה. שהם טעימים ונהדרים, אבל כמונו של כל אחד במקום המונח. כן, אבל שמעתי שאת בכלל אוכלת חסה. או אלים, עשבים. היא מלקטת. היא זכתה מכל הכיוונים. יש לה בעל שמבשל גורמה, אימא שמבשלת מדהים, והיא אוכלת חסה. והיא, הוא אמר שהיא מתאפרת בשעתיים. יש לך מה? לא, היא אוכלת את האוכל של האוכל שלי. הבנתי. הוא אוכל של בשר. את טעמת פעם את האוכל שהוא הכין? חלק, כן. חלק? כן. כי אני שמעתי שאת לא אוכלת אוכל בשום מקום חוץ מאצלך בבית. נכון. יאללה. היא טעמה? כן, לפעמים. מעט, מעט. עושים אירועים מסוימים של ימי הולדת וכדומה משפחתיים, ואז היא תואמת, היא לא מלאיבה אף פעם. אבל זה רק טעימה. אבל אסתי, יש לך, לך יש סיפור נורא מעניין על משהו של אימא, נכון? מאוד, מאוד. אני לפני כחודש פגשתי, ניגשה אליי בחורה, ואומרת לי, אני חושבת שלמדנו יחד, אני ציינה את שמה, ואני אמרתי לה, וואו, אני לא הייתי מאמינה, יש למעלה מ-30 שנה לא ראיתי אותה. היא אומרת לי, דיברנו אותה, התעדכנו קצת מה את עושה, מה אני עושה, מה הילדים פה, שם, אני הולכת להיות סבתא בקרוב, אני עוד קצת רחוקה מזה. ואז היא אומרת לי, את לא תאמיני, מה שלום אמא שלך? אני אומרת לה, בסדר, תודה, אמא שלי, את לא תאמיני מה אני זוכרת הכי הרבה מהילדות שלנו. אני אומרת לה, מה? היא אומרת לי, תעוגת השוקולד של אימא שלך. בבקשה, בבקשה, בבקשה. וכמה שנים. ושמולי, לקחת את המנה שלך, אני פה לא מגלה סודות שלה, סליחה, הכל שמור אצלי. שמוליק, איזה מנה יש לך של פורטונה שאתה הכי מעריץ? את הארטישוק שלה. הארטישוק שלה. לדעתי זה גורמה. זה גורמה מסורתי. זה גורמה מסורתי. כן, בהחלט. המצאנו מונח חדש היום, גורמה מסורתי. יש היום, כי הוא מתעקש שאין הבדל בין גורמה למסורתי. זה סטארט-אפ, זה סטארט-אפ, ואנחנו נעשה את זה פה היום, איזה מנה כזו, כן? קרין, מאיפה בא זה אפרן? כן, מאוד, כן. אנחנו מדברים על פרס, הודו, מהאזור הזה, וזה בישול מסורתי. מה, זה אפרן עכשיו? תקשיבי, הוא עקשן, הוא עקשן, ואנחנו לא נצליח לשכנע אותו. ולא יהיה פשוט במטבח איתו. אנחנו, וזהו, אני הבאתי היום להכין איתו לחמניות, כאילו, עממיות, אז אני לא יודעת, נראה לי שהולך להיות קשה, אבל נתמודד עם האתגר, אני אשתדל לעשות את זה.
קצת גורמה, ככה להכניס איזה פאנץ' שלא תצא פה מאוכזב מהעניין הזה, אבל... מה את חושבת על השיתוף פעולה של שניכם במטבח? יהיה כיף? יהיה כיף, למה לא? הוא ככה יצליח ללמד אותך משהו חדש? למה לא תמיד אפשר לנו? את חושבת שתצליחי שתשני משהו בבישול שלך עכשיו? אחרי כל כך הרבה שנים של בישול בזה. אני לא אשנה, אבל אני אלמד לעוד דבר. הבנתי. אני חייבת להגיד דרך אגב שאני פשוט קצת דיסקסנו ברשימות שלנו, הבחורה הזאת תוכנת תבלינים לבד. מכינה תערובות של תבלינים שהן תערובות הקסמים שלה, זה ממש כמו קוסמת, זה ממש כמו קוסמת מדהים. אמיתית. מכניסה את השיקוי הסודי שלה לכל תבלין, ואז יוצא לה ארטישוק שאם מישהו ינסה לעשות אותו, בחיים לא יצא לו כמו שלה. אז אני יכולה להעיד שאתמול בלילה שקראתי עליכם קצת על המשפחה, אמרתי, בטח נקבל בבוקר איזה משהו. בטח יגיע לפה אוכל. הגיע. הרי היא לא יכולה לבוא בלי אוכל לאיזשהו מקום. ואכן הגיע. אני יוצאת החוצה, ריחות. מאפים, עניין, ואיזה טעים. חינות. הרסה לי את כל הדיאטה. לגמרי, לגמרי. לכולם הכל דיאט, הכל דיאט, ממי. הכל דיאט? הכל דיאט. גם ה... זה לא בדיאט שלי. הכל דיאט. זה לא בדיאט, זה לא בדיאט הזה. את לא רואה איך אנחנו... כן. הכל דיאט. הכל דיאט. אני שומרת מאוד. זאת ההוכחה להרבה תחממות. אני שומרת בכל מיני דברים. כן? מקפידה ל... מקפידה. את ראית את הלחם. נכון. זה לחם עם קמח מלא וגם קואקר. גם קואקר. את רואה? וגם קואקר. הכינה פיתה ממש עם... כן, זה מדהים. מהמם. וגם טעים. כן, מהמם. יותר טעים מפיתה רגילה. וגם מאוד חשוב להגיד שפורטונה די לימדה את עצמה, את כל סודות המטבח, כי היא יתומה מגיל מאוד צעיר. וואו. שזה בעיניי אחד הדברים שמראים שזה בא לה מהבטן, ולא לא משום מקום אחר. מה, מלטעום את זוכרת את הטעימות? אני ככה לפעמים אומרת, נוסיף את זה, לעשות את זה. אנחנו נמצא לפרסומות. כן, איזה משפחה מדהימה, אנחנו נמשיך, את היא במטבח איתם, אבל אנחנו ממש יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחריה, החבר'ה פה יתחילו להכין את הלחמניות גבינה. איזה כיף, פחממות יהיו לנו פה, והיא הבטיחה שזה לא משמין. וגם דבר אחד שמאוד מאוד חשוב לכולנו לדעת, מה עושים במקרה של תאונה בכביש שלא נדע, איזה מעבר חד, כל הטיפים כבר חוזרים. חזרתם אלינו ליופי של יום בשיתוף ערוץ שי, סימה! מה קורה שם במטבח? לא, תסתכלי בבקשה, איזה בחור רציני הגיע לכאן. אני עם השמלה, כולי מגונדרת, והוא עם העניבה, אבל... אבל. אוקיי, אנחנו מתחילים עם הלחמניות שלנו, חמות במטבח, פורטונה ושמוליק, אנחנו מתחילים. מתחילים בבצק, פשוט מאוד, 350 גרם של קמח תופח. ושוב פה, באמת, מי שמכניס את המטבח הבריא הביתה, גם אני אישית עושה את זה, וגם פורטונה עושה את זה, פשוט קמח מלא, ויש להשיג גם קמח מלא תופח. יש לנו פה 250 גרם של גבינה 9%, פורטונה הסכימה ללוש פה את הבצק שלנו, בשמחה רבה, נכון? אנחנו תשימי. אז זהו, לפורטונה קשה עם ה-200 גרם חמאה, אני שמה 200 גרם חמאה. לפורטונה... תוריד רבע. מאוד קשה עם זה, אז אני בשבילה אוריד רבע, אבל בבית תשימו את זה. 200 גרם חמאה. אוקיי? הגרסה המלוכה שלנו, אני משתמשת בגבינות. 50 גרם פרמזן. פורטונה, את יכולה להתחיל להכין את הבצק. גבינת קשקבל שאני מתה על גבינת קשקבל, בכל יום, בכל שעה אני... בשמחה אוכל אותה, עוד 50 גרם. וחופן של שקדים מולבנים. זהו. עכשיו, אפשר לעשות את אותה ורסיה גם בוורסיה מתוקה. את הגבינות שלי אני פשוט מחליפה ל-100 גרם של גבינת שמנת, ומוסיפה או מוצר כמו חמוציות, שהוא גם בריא וגם נורא טעים, או מוצר... את צוחקת? אני פשוט ראיתי שפורטונה, כשהבטיחה לי שזה לא משמין, היא באמת התכוונה לזה, ואת הבאת את החמאה. אני לא אמרתי ששלי לא משמין, סליחה. כל הכבוד, שלי תמיד משמין. תמשיך. פטל קפוא, גם אפשר להוסיף לוורסיה המתוקה שלנו.
עכשיו יש לנו, כל הבצק הזה שפורטונה מכינה, הוא כמובן עובר לשעה טובה. אנחנו נותנים לבצק לנוח משהו כמו חצי שעה, ובמקרה הכינותי מראש בצק, ששמולי כבר מגלגל פה בשיא המקצועיות, כמו שאתם רואים. לא יכולתי לעשות את זה טוב ממנו. לחמניות בגודל של כדור פינג פונג כזה, משהו כזה, זה הולך לתפוח עוד בתנור. אפייה, טיפ גאוני לאפייה, אפשר להשתמש בתרסיס. מרסיסים בצורה יסודית את התבנית שלנו. הרבה, מעבר לזה שהוא יותר בריא, גם קל יותר לנקות אחר כך מהתבנית את השאריות. אז מומלץ לנסות. אוקיי, הלחמניות שלנו נכנסות לתבנית. וכל זה הולך לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות. זה משהו כמו רבע שעה. אפשר להוסיף פורטונה, נכון? מה את שמה כן. למעלה? תמיד? אני שמה סומסום. פורטונה אוהבת לשים סומסום למעלה? אפשר פרג, אפשר משהו אחר, מה שרוצים. פרג, סומסום שחור, קצח, שמוליק. קצח, אפשר. בבקשה, קצח. קצח. כן. הוא בגורמה, כן? כמובן שהוא יגיד קצח, לא ציפיתי שהוא יגיד לנו סומסום, ברור. הדבר הזה נכנס לנו לתנור. לא שמה מלח או... המלח בא מהתבלינים. המלח, הנה פורטונה שאלה שאלה טובה, למה לא שמתי מלח? אני משתמשת בגבינות כמו פרמזן וקשקבל, ולכן הן מלוחות, ולא הוספתי מלח. מי שרוצה יכול להוסיף פלפל שחור. את המאכל הזה, פורטונה, את הלחמניות האלו, איך הם מגישים אותו אצלכם בבית? עם סלט, עם טחינה? מה את עושה עם זה? עם חמוצים. חמוצים, כן, הגרסה המלוכה כמובן. וגם את הזאטר, את ראית את הזאטר עם שום. את תגידי לי שאת עושה גם את גם את הזאטר. גם את עושה את הזאטר? כן. אין עלייך, את אלופה, אני חייבת לבוא. אתם מנשנשים את זה כזה? בשעות אחר הצהריים, זה ארוחת בוקר? זה ארוחת בוקר או ארוחת הערב. או ארוחת בוקר או ארוחת ערב. עם קמח מלא והגבינות שיש בפנים, יש בזה באמת את כל המרכיבים שדרושים לארוחת ערב או בוקר טובה, ככה שזה יוצא טוב. שמוליק, כן. ספר לנו קצת על המנה הספציאליטה שלך. תראי, אני מעדיף לעשות דברים שאפשר לעשות אותם גם במהירות והם גם טעימים. אז אחד הדברים, גם פרקטי וגם גורמה. כן, אז אחד הדברים שהכי קל להכין והם גם טעימים זה, אני אלך לכיוון האיטלקי, זה סקלופיני מרסלה. כן? מרסלה כמובן. מרסלה זה יין, מרסלה זה יין המקורי, כן, זה יין איטלקי דרך אגב. ללא שום תחליף. כן, ללא שום תחליף, הוא גם מטובל מעט, מי שיודע, מוסיפים לו... הוא מתוק. הוא מתוק. הוא מתוק. הוא חצי מתוק, והם מוסיפים לו קצת תבלינים. חמאה כמובן הולכת במנה הזאת. חמאה הולך חזק מאוד, חזק מאוד. זה בטוח מאוד, משתמש, כן? זה לא כשר, את לא אוכלת את זה, כן? ברור. רצו להשתמש בבשר של עגל, ומי שמכיר... סקלופיני עגל. במרסלה, חמאה. חמאה, ומיץ תפוזים טבעי או קלמנטינות בעולם. זה מאוד בריא. כן? זה מאוד בריא. נכון. אני מוסיף לזה גם קצת אלכוהול, קצת יותר חזק. אני משתמש בקואנטרו, שזה ליקר תפוזים. כן, קואנטרו. כן, ואחר כך סוד העניין זה איך מקפיצים את זה. אז פורסים את הבשר שבא מהחלק האחורי של הפרה. השייטל, כמו שקוראים לזה. אפשר לשמוע את השעות, זה תוכנית בישול, כן. אז זה בא מהשייטל, פורסים את זה מאוד מאוד דק, ואחרי זה גם חובטים בזה קצת, בניגוד לבשרים אחרים שאני לא ממליץ לחוות. פורטונה, את מתחברת לעניינים האלה? לא, את לא אוכלת את זה, אבל את מבינה כאילו על התהליך, על מה הוא מדבר. כן, כן, אני מבינה, כן. אנחנו, את חזקה בממולאים שלך, זה אני יודעת. גם בשר אני עושה טוב מאוד. גם פורסת פרוסות ושמה, אמרתי לך, את כל התבלינים הסודיים. התבלינים מסביב. המתכון הזה של לחמניות הגבינה עשוי במרכיבים פשוטים וזולים. את המתכון הזה אפשר להפוך לזול אפילו יותר. להשתמש במקום בשקדים, נכון? במקום בשקדים טריים, באגוזי מלך או אגוזים מסוג אחר. אנחנו נראה כאן בכל שבוע מתכון מוצלח, והמחיר של כל המוצרים שנשתמש בהם לא יעלה על 50 שקלים. המתכון הזה יופיע באתר שיב במאקו, שכתובתו מופיעה כאן בתחתית המסך. ועוד טיפ קטן לחיסכון בעלויות, היום בכל סופר ניתן למצוא מותגים פרטיים במחיר זול הרבה יותר מהמותגים הוותיקים. אז אם גם לכם יש מתכון שאתם אוהבים ושעשו ממוצרים שמחירם עד 50 שקלים, שלחו אותו אלינו לאתר שיב במאקו, ומחבר המתכון הטוב ביותר יתארח כאן באולפן איתנו ויכין את המנה.
אז כתבו לנו ותוכלו לזכות בפרס. מתנת מגבול, המציגה מתכונים ב-50 שקלים. מגבול, פשוט לקנות בזול. קרין, הלחמניות מחכות לך. איזה כיף לי. עם החמה. דש לשמוליק ופורטונה בינתיים, תעבדו, אנחנו פה נטעם אחת.